שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגת לימון עם אגוזים לפסח. המצרכים הם 6 ביצים מופרדות לחלבון וחלמון, חצי כוס קמח תפוחי אדמה, חצי כוס קמח כשר לפסח, כוס סוכר, מעט מאוד מלח, חצי כפית אבקת אפייה, 3 כפות מיץ מלימון סחוט, גרידה מלימון וחצי, רבע כוס מים, כפית שמן וכוס אגוזים טחונים. לציפוי אבקת סוכר. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות וצד שני מראה את הנוזלים. או בכוסות מדידה. אופן ההכנה: אני שמה בקערה את החלמונים ומערבלת מעט. אני מוסיפה חצי כוס סוכר בהדרגה וממשיכה לערבל עד לצבע בהיר יותר. אני מוסיפה את הגרידת לימון, את המיץ לימון, המים, אבקת אפייה, מלח והשמן, ומערבבת היטב לתערובת אחידה. אני מוסיפה את קמח תפוחי האדמה ואת הקמח הכשר לפסח ומערבבת היטב לתערובת אחידה. ומניחה בצד. בקערה אחרת אני שמה את החלבונים ומערבלת מעט. אני מוסיפה את החצי כוס סוכר בהדרגה וממשיכה לערבל עד לקצב יציב.
אני מוסיפה את קערת החלבונים לקערה עם תערובת החלמונים ומערבבת בצורת עטיפה עד לתערובת אחידה. אני מוסיפה את האגוזים הטחונים ומערבבת לתערובת אחידה. אני משמנת את התבנית. אני יוצקת את התערובת לתוך התבנית. מכניסה לתנור שחומם מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כ-50-55 דקות. אפשר לבדוק עם קסם כשהוא יוצא יבש, והעוגה זהובה מלמעלה. אני שמה את העוגה על רשת ומצננת לחלוטין. אני מנתקת את העוגה מהדפנות ומשחררת את העוגה מהתבנית. אני מפזרת על העוגה אבקת סוכר. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.